לא שומעים. מותר לו לצעוק, הוא בבית. אדי! רק! לא רואים. שומעים. יפה. למרבה הפלא, עופר הגיע הנה, מקבל הפרס השני, הגיע עכשיו, למרבה עוד יותר פלא, הוא מעוניין לנסוע משהו יותר מהר מכאן, וחשבנו זו הזדמנות להרגיש לו את אותם 2-3 דקות, להציג, לבוא, לקבל את זה צבא מכובדת העבודה, את הפרס. עופר, בבקשה, תעלה, נעמי. ומי שקודם הביע עניין רב בעבודה שלך ונאלצה לדבר שלא בנוכחותך, אז דברו בהזדמנות אחרת. נכון, נכון. לא אמרת את השם מלא. עופר שביט. עופר קטן. קטן. תודה. במשך השנתיים שבהם התקיימו ישיבות הנהלה, לקחנו כולנו על עצמנו משימות, ובעצה אחת הקמנו צוותים, שכל צוות בראשות אחד מאנשי ההנהלה, ואפילו 2, היה אמור להגיש את מסקנות הצוות לידיעת כל חברי העמותה. זו ההזדמנות בסיומה של הקדנציה שלי, ש3 מחברי הצוות יגישו את המסקנות שלהם, והראשון שבהם מתעסק בתחום שאנחנו הרבה מאוד הקדשנו לו, לא כאן, אלא דווקא בכנס השנתי של, איך קוראים לזה, העסקים, פעם זה היה טרי פארטיז, איך קוראים לזה היום, איך קוראים לזה? זה עבודה באילת? כן, באילת. הכנס של אילת. כנס אילת. ונוגע, הכנס אילת, בנושאי עבודה. יחסי עבודה אין שם. והדבר שעסקנו בו שם, והעלינו אותם, ואני שמחה לשמוע פנים הרבה יותר מקצועיות, נוגע ל-WLB, Work-Life Balance. האזכור שאני הזכרתי את אלי אייל, ומה שקרה ביום חמישי בלילה כתוצאה מה-work ללא הפסקה, הפך להיות no health balance. ותרשו לי לברך את מי שעומד להגיש את המצגת על זה שערב קודם הוא הוציא את הספר שכולנו חייבים לקרוא, ניהול משאבי אנוש. ראיתי את זה. ובאדיבותו של אלי וייץ זה מוחזר גם לספרייה פה באוניברסיטה. אז שכל... תשאירו לרשמו. תודה רבה. זה היה פרויקט שהמילה שלו הייתה של 2.5 פעילות. מהיום שבו סיימנו את הכתיבה והשיעור האור, אבל זה לא שייך למה שאני רוצה לדבר היום. זה לא משנה. טוב, השקף לא, אני מנסה לפתוח אותו והוא לא מצליח, לרוב שקפים שניסו אולי. הכותרת, הקבוצה שאני עמדתי בראשה עסקה באיזון בין עבודה לחיים, עבודה משפחה, בהיבטים שקשורים לעבודת יתר ודברים מהסוג הזה. הכותרת של העבודה שלי היא מעבר לוורקהוליזם,
סוגי השקעה ניכרת בעבודה בקשר לרווחה אישית, well-being ובריאות. בצוות, השותף העיקרי שלי לפרויקט הספציפי הזה הוא דוקטור רפי שניר מאקדמית תל אביב יפו, דוקטור אורית שמאי, שהייתה דוקטורטית שלי, עשתה עבודה על קשר בין העבודה הניכרת ואושר, אושר באלף. אביטל סלע דותן עומדת לסיים את הדוקטורט שלה בנושא איזון בין, או הטבות ידידותיות למשפחה, פמילי, הטבות ידידותיות, friendly family benefits, שנותנים בשלושה סקטורים בתעשייה הישראלית, היא באמת לסיים את העבודה גם כרעיונות ארוכים, ולירוני צ'י שכרגע, דוקטורטית שהיא כרגע ששותפה לאיסוף הנתונים של הפרויקט הזה, שזה, שפעת האחת שלו אני רוצה להציג על זה. כל מי שלא רואה, I love my work, מחבקת את המחשב שלה, 24/7, ו heavy work. טוב, עכשיו נעבור. לפני שאנחנו מדברים על heavy work investment, על השקעה ניכרת בעבודה, המונח וורקהוליזם, כולנו מכירים אותו, כן. כמו שאני רואה כאן, אתה יכול להגיד מה הייתה שישב כאן לבמה שלו. לא באמצע, לא באמצע. למה הוא רוצה לראות את זה? זמנך יגיע. יהיה יותר נוח לכולנו. וורקהוליזם זה מונח, לראשונה טבע אותו קורץ בשנת 1971, והכוונה הייתה לאדם שעובד בצורה מופרזת, קיצונית, בעבודה עד שהמונח וורקהוליסט, כמו כל האיסטים, כמו המקבילה של זה, אלכוהוליסט, קומוניסט, כל האיסטים, פאשיסט, כל האיסטים הם שליליים, אותו דבר, הכוונה הייתה, חוץ מסוציאליסט, בחדר הזה חוץ מסוציאליסט. קפיטליסט. וקפיטליסט, אם כבר אמרת סוציאליסט. זה מהווה סכנה לבריאות שלנו. המונח הזה היה מאוד פופולרי, אבל כמעט שלא היה מחקר בתחום הזה. הרבה דיברו, הרבה כתיבה פופולרית, בלי מחקר אמפירי. רק בשנים האחרונות התחילו לצוץ מחקרים אמפיריים בנושא הזה. לפני, ממש לאחרונה, שניר והרפז ושניר פיתחו, הגענו למסקנה שהאדם, וורקהוליסט, זה רק סוג אחד מתוך כמה סוגים של השקעה ניכרת. כל וורקהוליסט הוא משקיע ניכר בעבודה, אבל לא כל משקיע ניכר בעבודה הוא וורקהוליסט. יש סוגים נוספים שזיהינו, כתבנו על זה מעבר, פרסמנו על זה ספר, תכף אני מדבר על זה קצת, וטבענו את המושג שנקרא השקעה ניכרת בעבודה, heavy work investment, שהוא חלק ממנו חיובי, חלק שלילי, תכף אני אעבור. יש לו שני ממדי ליבה, עבודה של שעות ארוכות, כל וורקהוליסט עובד שעות ארוכות, אבל הוא גם משקיע השקעה, מאמץ פיזי או מנטלי, ואז אפשר לקרוא לזה השקעה ניכרת בעבודה. עבודה, שעות ארוכות פלוס השקעת מאמץ, יוצר לנו השקעה ניכרת בעבודה. המחקר הזה, מעולם לא עושה מחקר שלקח את שני המושגים האלה גם יחד, בדרך כלל התייחסו לשעות עבודה ארוכות. יש לאחרונה התחילו גם להתייחס גם להשקעת מאמץ. אז כמו שאמרתי, הייתה פחות התייחסות. ואנחנו מבחינים בין שני סוגים עיקריים של השקעה ניכרת בעבודה. אחת היא dispositional, כלומר היא קשורה לאופי או לנטייה אישיותית. המקור שלה נובע מתוך האדם עצמו, ממאפייני האישיות שלו, ויש שני סוגים לאופי, אפשר להבחין בשתי קטגוריות עיקריות באופי או נטייה. כאלה שמתמכרים לעבודה, וורקהוליסטים, שזה דבר שלילי ובלתי נשלט, כמו שאלכוהוליסט צריך עזרה, גם וורקהוליסט צריך עזרה. והצד, זה הנגטיב, אז הפוזיטיב הוא, זה נלהבות או תשוקה לעבודה. אנשים שאוהבים עבודה בצורה גם כן רבה,
אבל הם יודעים גם לעשות את ההפסקה, לעשות את הבאלנס, ללכת, לנסוע לסוף שבוע לרודוס, ללכת לאופרה, לטפל בנכדים, לתחביב, לשחות. בעוד שהוא אורקוליסט, כל כולו בעבודה, הנלהב יודע גם לעשות את ה... זה גם משהו שני, אבל יודע לעשות את ה... יודע להציג פעולות. במקום השני להשקעה ניכרת חיצוני, הוא חיצוני, יש כאן גם כן, אנחנו קוראים לו מצבי, situational, הוא נובע מגורמים שהם חיצוניים לפרט, לא בשליטת הפרט אלא בשליטת מישהו אחר, וכאן יש שני גורמים חיצוניים. אחד, זה דרישות מארגון או תרבות ארגונית שטובת עבודת יתר מהעובדים שלה. הייטק, משרדי עורכי דין, בתי חולים. מי שקובע פה זה הארגון, הוא מציב את הכללים, את התנאים, את השעות, זה דורש מהעובדים שלו הרבה, ויש סוג שני שזה מצב אישי, כלומר לא ארגוני אלא הפרט, בגלל צורך כלכלי, בגלל שהוא לא מצליח לפרנס רק את עצמו, צריך לעבוד בשלוש עבודות, או לעבוד 20 שעות ביום. צורך כלכלי. מה קרה על השקט פה? זה גם השקט הכי קריטי של העבודה הזאת. לא, יש לי כאן הפריצה. רגע, אתה רוצה שנכמת את האור אולי? רגע, אולי אם אני אוריד את זה, בואו נראה רגע, פה למעשה יש לנו כאן מטריצה שמצד אחד מציבה את מה שדיברתי כרגע עליהם באופן תיאורטי, אנחנו רואים את זה בארבעה ממדים, את הממד של האורקוליסט שהוא בלתי נשלט, את הממד של הנלהב לעבודה שזה שווה לציפולות, את הממד, טוב, אני מדבר עכשיו על כל אחד בלי המטריצה הזאת. אז התמכרות לעבודה, מדובר במושג שהוא אובססיבי, אדם אובססיבי, אובססיב קומפלסיב, כפייתיות שאיננה נשלטת, היא תכונה אישיותית. במחקר אחר לגמרי שעשיתי, בדקתי את אותם עובדים בשני זמנים, למעלה מ-400 עובדים, בהפרש של 12 שנים. כל מי שהיה אורקוליסט בנקודת הזמן הראשונה, היה גם אורקוליסט בנקודת הזמן השנייה. כל מי שלא היה, לא הפך להיות, וזה מראה לנו שזו תכונה אישיותית יציבה. על אותם אנשים בדיוק, זה מחקר מאוד יוצא דופן ביכולת לעזור לאותם אנשים. הוא נמצא קשור ללחץ ולשחיקה ולהתמגדירת קונפליקט וכל מיני היבטים שליליים. זה ההתמכרות לעבודה. יש את הנלהבות, שזה אמרנו הצד ההפוך. קוראים לזה, הם שמחים, נלהבים לאין תשוקה. יש חוקרים שמשתמשים במונח דומה שנקרא engagement או מחוברות. ווילמר שאופלי, אגב, כתב 400 מאמרים בנושאים שקשורים לזה, הוא יהיה אחד מהקיינות ספיקרס שלנו בכנס של אירופה. הוא היה בין הראשונים שדיבר על Work Engagement, שאנחנו קוראים לו נלהבות למעשה. אבל הוא רק מדבר על דבר אחד, אנחנו מדברים על המכלול של ההרפאה. עבודה היא דבר חיובי, מענה וכן הלאה. עבודת יתר מאפיינת את הלחץ על עובדים לעבוד הרבה שעות. זו נורמה ארגונית שמי שסוטה ממנה, מופעלים עליו לחצים, משרדי עורכי דין, אמרנו, בהייטק זה מאוד אופייני, עובדים שסוטים מהנורמה, נאלצים להתמודד מהתנגדות בלחץ, נורמה שלטת במשרדי עורכי דין, בתי חולים, חברות הייטק, וגם באוניברסיטה. כן, אתה לא תלך הביתה אם אתה תראה אור אצל בחדר של המין שלך. הם לא יצאו לטיול, הם יראו אם השכן שלהם יצא, אם לא אז הם יישארו. אוקיי. יש את הסוג הרביעי וזה הנזקק. זה הסטיגמות, זה הפאנל. זה הסטיגמות. חזרנו לפאנל הראשון. הסוג הנזקק, הנצרך, אין לו ברירה, הוא חייב לעבוד קשה והרבה כי הוא צריך. ככל שהוא זקוק יותר כסף, לפרנס משפחה, ילדים, צמחים, לכן הוא נקרא נזקק או נצרך. מה נעלם פה? לא יודע אפילו מה, כי לא היה לי פה שקף לבן. תוצאות שליליות של השקעה ניכרת בעבודה, אנחנו מבחינים בין תוצאות שליליות
ברמה של בריאות נפשית והתנהגותית, כמו הרגלי חיים שליליים כגון עישון כבד, צריכת אלכוהול, תזונה לקויה, הפרעות שינה, חוסר פעילות גופנית, שריקה, חרדה, כל אלה זה ממצאים שאני לא, אין זמן להתחיל לספר על כל ההיסטוריה והרקע, שנמצאו על עובדים, הרבה מחקרים, קשר בין שעות עבודה להקמת משפחה, למשקל יתר של ילדים, טעויות של שישות, וכן הלאה. אין לי זמן להיכנס פה, כי פשוט אני רוצה לראות לכם תוצאות. ובעיות רפואיות ממשיות, כגון בעיות של כלי דם, בעיות תיקון, הפרעות נפשיות, פריון, סוכרת, יתר לחץ דם, כולסטרול, קוטב שרירי, פגיעה בתפקוד מנטלי, פיזיולוגי, בעיות תיאוריות, כל אלה כתוצאה מעבודת יתר. אגב, מחקר שהעמיתה שלי עשתה בקרב עובדים שבאו להיבדק באניואל צ'קאפ שלהם, מי שעובד 50 שעות ומעלה, יש לו סיכוי של 40% להיות עם סוכר, ואנחנו אפילו לא יודעים את זה. כדאי ללכת להיבדק. אוקיי, אני אספר לכם על המחקר שלנו. המחקר הזה שאני רוצה, זה ממש חם מהתרבות. את השקפים האלה הכנתי שלשום, את הנתונים, ממש כרגע אנחנו אוספים אותם. יש לנו כמה, יש לנו מענק מחקר מהביטוח הלאומי. הביטוח הלאומי מעוניין באנשים בריאים, ממני נתן לנו מענק יפה למחקר הזה, שיש בו כמה חלקים. החלק הראשון, שעליו אני אדבר היום, זה עשינו מדגם של חברת iPanel, זה פאנל אינטרנטי, שאני אציג את הממצאים שלו. אנחנו כרגע נמצאים בעיצומו של איסוף נתונים. הבנו שנונים ליותר מ-400 אנשים שבאים לבדיקה השנתית שלהם בבית חולים שיבא, שבודקים את כל הבדיקות, 30 בדיקות פיזיולוגיות, דם וכל הדברים האלה, דם צפרדע קטינים, שזה לא... המחקר שבו אני מראה לכם זה על פי הצהרה אישית, שם זה ממש נתונים אובייקטיביים. ומחקר שלישי שאנחנו כרגע הולכים לעשות גם בקופת חולים, שבודקים אנשים שמתלוננים על כל מיני תופעות, ואנחנו מעבירים מה אנחנו עושים, הם באים לבדיקה הרפואית שלהם, ואנחנו מעבירים את השאלות שלנו לראות איך הם על פני 4 ממדים של השקעה ניכרת, האם הם כאלה או כאלה, ואיך זה קשור לתוצאות רפואיות. פה, מדגם אינטרנטי, מי שלא יודע, iPanel זה החברה הכי גדולה למדגמים אינטרנטיים בישראל, יש להם 100,000 מנויים, ויש להם סוגים שונים של עובדים בכל מיני תחומים. העובדים, תמורת ההשתתפות, מקבלים איזה פרס, קופונים, לא יודע מה מהחברה שעושה את זה. יש לזה ולידיטי, מימנות ותוקף שנבדקו על ידי גם באוניברסיטה העברית וגם באוניברסיטת תל אביב לגבי התוקף של המדגם הזה, והוא תקף ומהימן. לא כמו תוצאות הסקרים של... של מנצחים. הלאה. יש עוד מדגם שכרגע מנותח של קונים ל-all jobs, גם כן כ-450 איש, לא הספקנו עוד לנתח את זה. סליחה, איציק. הצחוק שלך, אני לא עומד בפני הצחוק שלך. המדגם כלל 510 עובדים, 405 מתוכם היו משקיעים עיקריים, עובדים 50 שעות ומעלה, אגב, שבוע עבודה הממוצע בישראל זה 36 שעות, והייתה לנו גם קבוצת ביקורת שקראנו להם עובדי משרה מלאה רגילים, כלומר אנשים שעובדים את הנורמה של בין 35 ל-43 שעות שבועיות, קראנו להם רגילים או נורמליים או whatever, הם לא, זה קבוצת הביקורת שלנו לעומת 4 הסוגים שיש לנו. רוב המדגם כלל דברים, אגב, יש רוב תמיד לגברים בעבודה ניכרת לעומת נשים. הגיל הממוצע, שזה הגיל הממוצע בכוח העבודה בישראל, 39.9, הם היו די משכילים, 15.2 שנות לימוד. השאלון כלל כל מיני שאלות על בריאות ומשתנים פסיכולוגיים וכן הלאה. המדגם, היו לנו, הנה, זאת ההתפלגות של המדגם, של ה-510 משתתפים. נלווים לעבודה 58, אלה שזה כורח או אילוץ בשבילם, 86, מכורים לעבודה 102, תרבות ארגונית תורנית, ההייטקיסטים, עורכי הדין וכאלה, 126, והרגילים 105. לא ניתן היה לסווג 33. אז קודם כל מצאנו הבדל סטטיסטי בין המשקיעים הכבדים, 3.8 על סולם של 1 עד 5, לעומת העובדים הרגילים, כלומר, המשקיעים הניכרים הם שונים מהעובדים הרגילים, יש לנו את זה באופן סטטיסטי.
מה אני עושה? צריך טיפה להוריד את הדבר הזה, כי לא... כי באיזו מידה הרגשת לחץ במהלך החודש האחרון? זאת השאלה פה. טיפה תוריד. זהו. תעמוד כמה, תישאר. אוקיי, אז באיזה מידה הרגשת לחץ? אנחנו רואים שהנלווים לעבודה הרגישו הכי מעט לחץ, לעומת התרבות הארגונית 2.5, לעומת 2.9 בתרבות הארגונית. הכל מובא סטטיסטית, אגב. כל מה שאני מראה פה היום מובא סטטיסטית, הבדלים מובהקים סטטיסטיים. הנלווים? המשרד להרגילים גם להם שחומרת לחץ. נכון. אז מה עשינו? מה עשינו? זה המקדם לא, זה האמת. זה אמפיריקה. זה אמפיריקה, אגב. זה הכל דברים של הימים האחרונים, זרסתי אותי לשכבים, ניתוח מלא עוד אין לי, ועוד לא שברתי את הראש בעניין הזה, אבל לא תמיד הם דומים. הרגילים חווים לחץ הכי הרבה לעומת כל היתר. במקרה הספציפי הזה כן. אגב, אפשר להגיד, אני מוכן להגיד דברים בביטחון, אחרי שיהיו לי את שלושת המדגמים שלנו, כולל המדגמים האובייקטיביים. זה מדגם שאני לא לגמרי שלם איתו, זה מדגם אינטרנטי, יש אנשים אינטרסנטים, יש להם נלהבות יתר לענות על שאלות, לכן אני נותן את זה כאינדיקציה. רוב הדברים כאן הם בסדר, אבל אפשר להגיד דברים בביטחון הרבה יותר מלא כשאין לנו את הדברים האובייקטיביים. יחד עם זאת, הממצאים האלה מעניינים מאוד. קונפליקט עבודה משפחה, הכי פחות קונפליקט חווים הנלהבים לעבודה, הכי הרבה קונפליקט, אלה בעלי התרבות הארגונית התובענית. הנה, נסתכל, אלה בסדר עכשיו? שם בנהל. אוקיי. יכולתי אגב לנחות את הדבר ההוא, אבל אני לא חוקר שמנפק דברים. כשאני לא מסדרים לך נתונים, אז צחק איתם. לא אני. המכורים לעבודה, אגב, הם די יצאו בסדר, למרות שהם מכורים, כן, בניגוד לתיאוריה. הרגשה חיובית של רוגע, שלווה, מרץ, עצב ודיכאון הפכנו את זה שאלה הפוכה. אז אלה שהכי חיוביים, הכי הרגשה חיובית ורוגע, היו הנלהבים לעבודה. אלה של קורח היו הכי פחות רגועים. גם פה אין אישית לעבור חובי. אגב, הדפוס הזה חוזר על עצמו, שהנלהבים מצד אחד, בצד הזה או בצד הזה, ובעלי הכורח הם קבוצה בולטת לשלילה. הערכה עצמית שמצב בריאות נוכחי, יש שאלון רפואי מאוד ידוע ששואל איך אתה מרגיש, איך אתה הרגעת בחודש האחרון, איך אתה במצב ירוד או במצב מצוין, אז אלה של כורח ירגישו הכי רע, אלה של נלהבות ירגישו הכי טוב. הגבלה בביצוע פעולות, לטפס מדרגות, לשאוב אבק, להזיז רהיטים וכן הלאה. הנלהבים לעבודה לא הייתה להם הגבלה, לעומת בעלי כורח, הגבלה הגבוהה ביותר. תרבות ארגונית, פה באמצע. בעיות של מצב בריאות פיזי. הנלהבים לעבודה, הכי פחות בעיות, אלה עם כורח, הכי הרבה בעיות. הפרעה בביצוע עבודות רגילות בבית בשל כאבים, הנלהבים לעבודה הכי פחות, אלה עם כורח, הכי הרבה. הרגשת כאבים גופניים בחודש האחרון, הנלהבים הכי פחות כאבים, אלה עם כורח, הכי הרבה. אכילת ארוחות מסודרות, מי אוכל ארוחות מסודרות? אז אלה, הנלהבים לעבודה, אוכלים ארוחות מסודרות בצורה הכי מסודרת, אלה עם כורח, הכי פחות. מספר שעות בלילה, שינה בלילה. שינה בלילה זה אינדיקציה גם כן ללחץ, למתח. אז הנלהבים לעבודה ישנים הכי הרבה 6.2, לעומת אלה בעלי כורח 5.7. להזכירכם, כל שקל שאני מראה, מובס בלימוד סטטיסטי. הרגשת עייפות נמנום במהלך היום בגלל בעיות שינה, הכי מעט הנלהבים לעבודה. תרבות ארגונית, הרגישו הכי הרבה עייפות ונמנום, הם עובדים הרבה, וכורח באותה רמה, נכון. מסת גוף, פה זה דיווח עצמי של מסת גוף, יש BMI, יש נוסחת חישוב של משקל הגוף לחלק לגובה כפול בריבוע. כשהנורמה היא בין 18.5 ל-25 נחשב לתקין, פה אף אחד לא תקין, הכי תקינים זה הנלהבים לעבודה וגם הם 25.24, שזה מעל הנורמה, אבל אלה ממש שמנים, החבר'ה האלה כורח ואילוץ, הרבה מעבר לנורמה. מסת גוף גבוהה, יש לה קשר
למחלות לב, לכולסטרול, ללחץ דם, לכל הדברים השליליים. ככל שמסת הגוף בא יותר, יש לחץ, יש כולסטרול, גם פה זה דיווח עצמי, אבל בדיווח העצמי הסתבר שהרוב לא יודעים מה הכולסטרול שלהם, הכי אלה שידעו, היו אלה הנלווים לעבודה שיש להם יותר מודעות בריאותיות, רק 30% מהם ענו על השאלה הזאת, רמת הכולסטרול שלהם יש 156. הכי אלה שידעו פחות, רק 10% מהם ידעו את התשובה, מה הכולסטרול שלהם, היו המכורים לעבודה, שהם מתעלמים, הם יודעים, הם לא הולכים להיבדק, אני מכיר כמה כאלה אישית, קרוב אצלי בבית, שעובדים שעות בין טירוף, והוא אומר לי, אני בריא, אל תדע, ולא, מתי נבדקת, מתי הכחשה, אי רצון ללכת ותופס עם ילדים לשמות, אין לו זמן. תרבות ארגונית, הכולסטרול שלנו היה הכי טוב. מילה לגבי חשיבות הממצאים האלה. כפי שאמרתי, זה דברים ראשונים ביותר על סגמנט קטן מאוד לעומת הנתונים שאנחנו עושים כרגע, שאני מייחס להם הרבה יותר חשיבות, שמחכה להם מחיליון עיניים, אנחנו ממש עובדים לסיים את הנתונים הראשוניים בשיבה. זה פעם ראשונה שיש התייחסות לשני הגורמים גם יחד, גם שעות וגם מאמץ, השקעת מאמץ. יש הרבה משקיעים ניכרים מצביים, אנחנו רואים את הבולטות של אלה שיש להם כוח, גם האישיים וגם הארגוניים, הם בלטו כמה פעמים פה. הנלווים היו בדרך כלל בעלי התוצאות הפסיכולוגיות והבולטות הטובות ביותר כפי שראינו, אני מסיים, זה השקף האחרון. אילוץ כלכלי היו בדרך כלל בעלי התוצאות הגרועות ביותר. הסבר אפשרי, ראשוני ככה, מה שנקרא, מגלגל העין של הרפז, התלהבות בעבודה נובעת ממניע פנימי נשלט, ועוד שההשקעה ניכרת היא מהווה, שאילוץ כלכלי נובעת מאי שליטה, אתה למעשה, מישהו אחר מכתיב לך מה לעשות, המסתיים לחדשניים. דבר נוסף שחשוב כאן לראות, פעם ראשונה שיש את הסיבוב הזה לארבע קטגוריות, הם לא כולם עשויים ממקשה אחת, והשורה התחתונה צריך לטפל טיפול מונע כבר בשלב המיון של העבודה. אגב, כבר בשלב המיון אתה יכול לאתר מי יהיה לפחות מורגוליסט או מי יהיה נלהב במיון לעבודה, ומי שכבר זיהית בעבודה, שהארגון לא יעודד אנשים כאלה. ארגון אוהב את זה שהוא עובד קשה והרבה, בטווח הקצר אולי זה טוב, אבל בטווח הרחוק יהיה לו עובדים חולים, עובדים שחלילה קרה להם מה שקרה לאליקה. זהו, תודה רבה. הזדרזתי האם יש גבול, כמו שיודעים, משאית יכולה לקחת 20 טון, תיקח 25 טון, אז זה ישפיע על כל המערכות. אתה יכול בהגדרה אחת להגיד מה הגבול, הרי בן אדם לא ילך לבדוק את כל הממצאים שעכשיו אתה הצגת. האם אתה יכול להגדיר מה הגבול, מה זה? ממתי אתה הופך להיות מתאב לעבודה לברוקוליס? זה מה שהכוונה? לא, מה, למשל, יותר דוגמה, כמו שאני אומר סעיד, מותר 20 טון, ואם אתה תיקח 25 טון, כל המערכות לאט לאט נתגזרו. זה תפקידו של הארגון לדאוג לכך שהעובד יאזן. שהצוות כאן שהצגתי עוסקים באיזון. איזון זה לקחת את העובד ולכפות עליו, לעשות את הגבולות, לדעת, זה לא ניהול זמן, איזון זה לא ניהול נכון יותר של זמן, אלא ניהול גבולות נכון. זה לדעת מתי להגיד די, מתי להפסיק לעבוד, מתי ללכת לטפל בך באופן אישי, לרווחה האישית שלך, כי אם לא, אתה במסלול של פיצוץ. זה סופג אותו. וכאמור, איציק, אתה רוצה? כן, שאלה מתודית, בדקת על עובדים שכירים, בדקת על עצמאים? אני לא יודע, אני לא יכול להגיד לך כרגע, יכול להיות שיש לי את, אני כבר לא זוכר שם. מעניין לראות
בשאלון הרפואי אני יודע את זה בוודאות, אם הם עצמאים או לא. יכול להיות שגם פה אני, אבל כמעט בטוח שכן. אבל לא הספקתי, לא בדקתי בנשים, או בין גילים, לא עשיתי הרבה דברים. זה מהר, זה היה מהר בשביל להביא את זה לכנס. תודה.